אוקיי, האמת שכן הייתי צריך לדעת פה משהו. לא. רגע, תן לי רק לסדר לי את זה בראש. שלום, אני מוטי קסטל, חרדי, ציוני, אוהב את המדינה. המגזר החרדי סובל לאחרונה רבות מאלימות של שוטרים. אבל היום לא באתי לדבר איתכם כחרדי, באתי לדבר איתכם כאזרח ישראלי. יוסף פליישמן, יהודי מבוגר בן 66, מוגבל בנפשו וגופו, נגרר באלימות באישון לילה על ידי שוטרים עקב טעות בזיהוי. אני באמצע השינה, במערך. לאחר שהוא הגיע לתחנת המשטרה והתבררה הטעות, שלחו אותו השוטרים הביתה, יחף, בקור מקפיא באישון ליל. אבל המשטרה, במקום לקחת אחריות, בוחרת להאשים פעם אחר פעם את הקורבנות. אוקיי, את פה כן? שבוע שעבר צלצל אליי מכר שמאלני, אחד כזה שעדיין מחפש את עצמו, וביקש ממני תיעוד שלי מבלפור. הוא לא אמר למה הוא צריך את זה, אבל ניחשתי. ואכן התיעוד שהעברתי אליו עזר לשחרר מפגין שמאל שהפגין בבלפור ערב קודם לכן על ידי בית המשפט. אותו מפגין אינו סיעה תמימה, אבל בפעם ההיא כן. בקיצור חברים, אלימות שוטרים אינה עניין של ימין ושמאל. על כולנו מכל קצוות הקשת הפוליטית להילחם בה ולצאת נגדה, בכל דרך אפשרית. תודה רבה. מה, זהו, סיימנו? כן. אבל עוד לא הספקתי לדבר על אכיפה בררנית, על תפירת תיקים, על איפה ואיפה. זה דווקא כן עניין של ימין ושמאל.